בקצה השמיים ובסוף המדבר יש מקום רחוק. כך נפתח אותו שיר ידוע, וכך לא נפתח המלון בשחרות. המלון היוקרתי בישראל אמור היה להיפתח ב-1 בספטמבר, הרבה לפני שמישהו בכלל חלם לעשות צ'ק אין על שפת המצוק. מלון Six Senses נבחר על ידי רשת CNN לאחד מתוך 20 בתי המלון הטובים בעולם. במלון היוקרתי שנמצא שעה מאילת יש 65 חדרים מפנקים. בעבור כל הטוב והשקט הזה תיפרדו מכמה אלפי שקלים ללילה. אלא שרגע לפני הפתיחה באה הקורונה, שהמקום המבטיח נותר סגור. זה בעצם מלון חדש מהניילונים. חדש. שחרות בנגב לא לבד. מול נוף עוצר נשימה של הכינרת הגולן והרי הגליל, נבנה בשש השנים האחרונות בהשקעה של 150 מיליון שקל, מלון שכל כולו סיפור היסטורי. הנצחת משפחת סרוגו הטבריאנית במבנה שמשחזר אלמנטים מימי טבריה של פעם. חמם טורקי. הכל מוכן, רק לבוא ולשכב. רק לבוא, מלון מוכן, הצוות עובדים בבית, מחכה, אנחנו ערוכים. מלון סופיה כינרת אמור היה להיפתח במרץ, ואז בא COVID-19. המלון היה בתוכנן, היה בתפוסות מלאות. היה לנו צבר של הזמנות לכל השנה. על הנייר. על הנייר, כן, על הנייר, ואילו הקורונה לא הייתה קורית, התפוסות היו פה תפוסות נהדרות של 80% ומעלה. הנזק, כ-400,000 שקל מדי חודש. לצערנו היום, הממשלה לא רואה אותנו, אנחנו מלון חדש, אנחנו לא זכאים למענקים ולא להלוואות מדינה, כך שאנחנו נמצאים היום בפני שוקת שבורה. הכל פה דלפקים חדשים, כל הקונספט הוא קונספט של הגשה אל מול האורח. 40 דקות נסיעה צפונה מטבריה, מלון גלעדי. המלון הוותיק בקיבוץ כפר גלעדי עבר מתיחת פנים. בעצם זה מלון חדש מהניילונים. מלון חדש לחלוטין מהניילונים, שעומד שומם ומשווע לקהל. אחרי שנתיים של בנייה מחדש, המלון אמור היה להיפתח הקיץ. המחשב קרס מרוב הזמנות. כרגע הוא נפגע פעמיים, הוא נפגע פעם אחת בזה שההשקעה עצומה כרגע לא יכולה לממש את עצמה, והוא גם לא זכאי לצערנו כרגע למענקים מהמדינה, כי אין לו מה להשוות ל-2019. בעצם הכל מוכן. הכל מוכן, מחכים לאורחים. גם הטיפולים פה הם יהיו טיפולים מאוד מיוחדים. מחכים לאורחים או מחכים לממשלה? אנחנו קודם כל לממשלה ואחר כך לאורחים, אין ספק.